אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם את טופ 14 לשנת 2014. שנת 2014 טסה, עפה, הלכה לעולמה, זהו, אין יותר 2014, ולכן היום אני אעשה לכם בעצם, אני אראה לכם אילו מוצרים הכי אהבתי השנה, וחרשתי עליהם, ובקיצור הם עשו לי את השנה, אז בואו נתחיל בטיפוח ואז נעבור לאיפור. המוצר הראשון הוא מלאלין, זה בעצם המוס לגוף שלהם, וזה בריח קוקטייל טרופיקל. אני מאוד אוהבת להשתמש בזה אחרי המקלחת, זה ממש כאילו קל למרוח את זה וזה כיף על הגוף ואהבתי. וזה ממש מרגיש כמו קצפת שנמרחת לכם על הגוף. המוצר השני זה בעצם שמן תינוקות שאפשר להשתמש בו למיליון ואחת שימושים. המוצר הבא זה בעצם המגבונים להסרת איפור של שופרסל, הם המגבונים הכי טובים שניסיתי עד עכשיו וזהו, מאוד אהבתי אותם. והמי פנים שהכי אהבתי זה בעצם המי הסרה סופחי שומן, כי יש לי אור סופר שומני, וזה מקליניק, וכן, משתמשים בו בבוקר ובלילה, ומאוד מאוד מאוד אהבתי, כן. אחרת למה אני אראה אותו? מה? אם אני שונאת אותו אני אראה לכם אותו? אז די להגיד אהבתי, מיכל, די. ומוצר הבא שעומד להיגמר לי זה הסבו קלמיאנג, בעצם הקרם פנים, כן? זה לאור שומני וזה קרם יומיומי, אין לו SPF אבל זה אחלה קרם לחוט. ולפצעים שלי, לחצ'קונים, לכל האקנה המטורף שעורף לי את האור, אני מורחת את הדבר הנקודתי הזה של קליניק, זה האנטי בלמישי... בלמיש? סולושן, כן? זה סופר שורף כששמים אותו על האור, וזה סופר עוזר גם. והבושם שהכי, אבל הכי, אבל הכי אהבתי, נראה לי, אתם יודעים מה אני עומדת להגיד? 3, 2, 1, צדקתם, בריטני ספירס, אלא מי, כאילו. זה ה-The Nice Remix, כן, אתם יודעים שאני חולה על הריח הזה, אני פשוט... מושלם. וכשאני מלכלכת את עצמי באיפור, או שאני יוצאת מעקבים וכל השטויות האלה, אני מתה על צמרונים. לניקוי, לתיקון ולמריחת איפור ולק. אני משתמשת בזה כל הזמן, מתה על זה, זה ביוטי קר, כן, ביי, יופי. ועכשיו בתחום האיפור, יש פה את עוד מספר 407 של לוריאל. אני פשוט חולה על הצבע הזה. אני... זה נשאר על השפתיים, זה מרגיש טוב, זה טוב, זה אהבתי, זה גם עכשיו על השפתיים שלי, וכן, יופי. ואם כבר מדברים על אודמים וכל השטויות האלה, ה-24/7 גלוס של ביוטיקר, זה מספר 11 עמיד לכל היום, באמת, אני אוהבת למרוח אותו, הוא אחלה, באחלה, שאחלה, גאחלה. והמאסקרה הכי אהובה עליי לשנת 2014 זה של רבלון, ונראה לי כבר... חפרתי וחרשתי ומה לא אמרתי עליה, כן, זה הרבלון לאש פושן by Grow Lashes וכן, תראו איזה מברשת פוף כזה וואו בפנים, זה פשוט מסקרה מושלמת להכל, מה שבא לכם לעשות לריסים שלכם, פשוט קחו אותה ופתאום יש לכם בוף ריסים. והפודרה שפשוט עושה לי אור מט ולא שומני זה בעצם הסטי מט של רימל, כן זה של רימל, וואה כבר לא רואים מרשו. והקונסילר הכי טוב שניסיתי זה הסופר סטי 24 שעות של מייבילין. בקיצור הוא נשאר להרבה זמן, הוא מסתיר מצוין, אני אהבתי. המברשת הכי טובה שהשתמשתי בה שאפשר לעשות בה מיליון ואחת שימושים זאת המברשת הזאת, דלוקס פאודר דום, דם, יודעת? 125 של ביוטיקר, אפשר להשתמש לברונזר, לסומק, לפודרה, להכל. כאילו, דברים, אתם יודעים, אבקתיים כאלה. והיא סופר יקרה, וממש לא יוצאות ממנה שערות, וכן, וכן, אלה, כל אלו, כל המוצרים שלי לשנת 2014 שהכי הכי אהבתי. אז תספרו לי בתגובות למטה, אלו מוצרים את תהיה... למה זה תמיד קורה לי שאני... בולעת את המילים שאתם הכי אהבתם
אני באמת אקרא ואני די כזה רוצה לשמוע על מוצרים חדשים כי אני די כזה מקובעת. טוב, אז אני מקווה שנהנתם מהשנה הזאת ושתהיה לכם שנת 2015 יותר טובה מהשנה שעברה. אז טוב, כן, ביי.